יצאנו לקניון לבדוק מה חושבים הישראלים על השתלטות הבדואים על הנגב. האם לדעתכם הטענה כי הבדואים משתלטים על הנגב משקפת את המציאות בדרום? הבדואים כאילו הם משתלטים על הדרום. נראה לי שהם משתלטים קצת על האזור, אבל לא נראה לי שיש להם אפשרות אחרת. לא יודע. שומרים לנו על הנגב. It's a problem with the Negev because they're building illegally. I think it's סתם השמצה. שהם משתלטים על האדמות בנגב, הבדואים. לא ייתכן שכל אחד בונה איפה שהוא רוצה. שם גם פשע מאוד גדול. כן, באמת, זו בעיה קשה. השתלטות. הם מגומבים, הם עושים שטיות בגלל המחסור שיש להם. שנו השתלטו על האדמות לא שלהם, אבל גם שלא יזרקו אותם לכלבים, לרחוב. הבדואים מהווים 30% מאוכלוסיית הנגב. להערכתכם, איזה אחוז משטח הנגב הם טובים? בדואים want all the land. 40%. 50-60. 25%. בין 30-50%. 50. כמעט 70%. 60%. אני נשאר עם 40. עוד 20. 70%. 20%. 40%. 50%. אם הם 30%, אז מגיע להם 30%. אז הבדואים תובעים לעצמם 5.4% משטח הנגב. האם זה מפתיע אותך הנתון הזה? הייתי בטוחה שיותר. חשבתי שהרבה יותר. אני מופתע מהעובדה הזאת. בקטנה, בקטנה. כן, זה הפתיע אותי. Yeah, it's surprising that they only went 5%. הפתיע אותי בגלל שעשו מזה הרבה רעש תקשורתי. זה מאוד מפתיע. יש די דיבורים באזור הדרום על הבדואים לפי התקשורת, אז חשבתי שיותר. כנראה שהתקשורת משדרת משהו לא נכון, ואנחנו מקבלים את הנתונים הלא נכונים. יפה, אני חשבתי שזה בהרבה יותר, זה נשמע שזה פחות, אז זה בסדר. תביעה לפי דעתי קטנה יכול להיות. הנתון הזה מפתיע אותי. זה מאוד מפתיע אותי. כן, מאוד. הנתון הזה מאוד מפתיע. כי תמיד מה שהתרשמתי מהתקשורת זה שהם רוצים הרבה הרבה יותר אדמות מאשר 5%. האם התביעה של הבדואים נשמעת לך הוגנת אם הם מסתפקים ב-5%? כן. בהחלט. כמה אחוז היית נותנת להם? 3.5. לא נראה לי מקומות מיושבים גם ככה. אני חושבת שצריכים לתת להם יותר. כלומר, אותנו חינכו מגיל קטן, שבדואים זה לא טוב, נכון? נגיד. נראה לי שכן, אפשר לתת להם את 5%. שיגור. כן. בהחלט הוגנת. הוגנת. אפילו הייתי אומרת לא מספיק הוגנת. כן. בשביל עצמם. יכול להיות שזה השטח שיספיק להם כדי להתקיים בכבוד, אז שיהיה מוסדר כמובן על פי חוק, אז בסדר. הוגן תביעה של 5.4? למה לא? האם לדעתך יש להשקיע סכום של 6-8 מיליארד שח, כפי שהחליטה הממשלה, כדי להעביר את הבדואים מהאדמות עליהן הם יושבים, אל עיירות מסודרות, והאם הם לא יעסקו בחקלאות? זה לא עובד איתם ככה, אתה לא יכול לרכז אותם נגד רצונם. מגיע להם תנאים יותר טובים. לנתק מישהו מהתרבות שלו זה לא כל כך, לא יודע, לא אתי אפילו הייתי אומר. לתת להם את הבחירות, לעסוק בחקלאות, כמו מושב. I think it's a different existence to what they want. And a person should be allowed to live in the way that they are used to and the way that's culturally appropriate for them.